איתנו נמצא ברל קרומבי, יועץ אסטרטגי ואדריכל ההפגנות. שלום. שלום זיו, כבוד. אבל לפני זה חשוב לספר לכם את הדבר הבא. ב5 באוגוסט יהיה לנו מפגש זום שמוזמנים אליו כל חברי היחידה של ערוץ טוב, ומי שישתתף בו, האורח החשוב שלנו במפגש הזה, הוא אליהו יוסיאן. אז זה יהיה מפגש בזום, ולא סתם ביוטיוב או בכלים אחרים שבהם אתם צופים בנו, והמשמעות של זה שזה בזום, היא שתינתן גם לכם ההזדמנות להשתתף באופן פעיל בשידור, לשאול שאלות או לקבל תשובות. זאת הזדמנות ייחודית שמאפשרת לכם לא רק לקבל מענה לסוגיות בנוגע ליחסי ישראל-איראן שמסקרנות אתכם, אלא גם כאשר שואלים שאלות בתקשורת, יש לזה חשיבות מיוחדת, כי השאלות הללו מפעפעות הלאה, מגיעות לציבורים רחבים, בתוכם גם הנבחרים שלנו. ככה אתם מגדירים את השיח, ככה אתם מבטיחים שמה שחשוב לכם, צופות וצופים, בסופו של דבר יהיה חלק מהשיח הישראלי הכללי. אז זאת ההזדמנות שמקבלים חברי היחידה של ערוץ טוב, ואם אתם עדיין לא נמנים על קבוצת העילית הזאת, אז הקישור להצטרפות ליחידה נמצא כאן מתחת לנגן. לחצו, תצטרפו, תהנו מהרבה מאוד תכנים וגם תשפיעו. בעצם הסתיימה פרשת התביעה, נכון? העד תמיר פרדו היה העד האחרון של התביעה. לפי הראייה שלך, איפה אנחנו נמצאים במשפט הדרמטי, כנראה הדרמטי ביותר, השני רק למשפט אייכמן, לדעתי, או אפילו יותר דרמטי ממשפט קסטנר, בהקשר הזה? אני חושב שבסופו של דבר, המשפט הזה היום הוא משפט שהפך להיות ממשפט של דיון בעדויות משפטיות, כמו שאתה וחבריך עורכי הדין סיכרתם אותו בהתחלה, למשפט שעוסק בכתב אישום נגד הפרקליטות, נגד תופרי התיקים, נגד אלשייך ומנדלבליט ושי ניצן וכל שאר החברים, ולכן יש סיבה למה אף אחד לא מדבר על המשפט הזה. זה לא סתם, תיק 4,000 מתפורר, 2,000 מתפורר, 1,000 מתפורר, הצוללות, מה שנקרא, עלה בעשן כבר מזמן, ולכן יש סיבה למה הציבור לא מקבל אינפורמציה, ולא מקבל עדכונים על מה שקורה במשפט הזה. ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי שהמשפט הזה, למרות שאין קשב ולמרות שאנחנו במלחמה, יחזור לסדר היום. זה אינטרס שלנו שהוא יחזור לסדר היום הציבורי, כי זאת הדרך היחידה שלנו להפנות את האצבע מאשימה לא רק למה שקורה בתיקי האלפים של נתניהו, אלא לגבי כל מה שקורה במערכת המשפט הישראלית, וזה חשוב שהציבור יגלה עניין ויבין מה קורה שם בתפירת התיקים הזאת. זהו, אז יש מי שמתבונן בהליכים האלה ואומר, בכל זאת הפרקליטות הצליחה להוכיח משהו. אולי לא הדברים שאיתם הם יצאו בהצהרות פומפוזיות, אבל לדוגמה, תיק 2000 בסוף יכול להיות שיעמוד, תלוי איך תראה עדותו של נתניהו. איך אתה מתרשם מהדבר הזה? תראה, אני אומר עוד פעם, בסוף אפשר לרדת לפרטים, בכל תיק, היה לנו פה את העדות של מילצ'ן בדיוק לפני שנה, בקיץ הקודם, אני חושב שזה היה ביולי או קצת לפני זה, ובאמת, הוא בעצמו אמר, אני לא מבין מה אתם רוצים, היינו חברים טובים, אנחנו כל הזמן יורדים לפרטים ומתעסקים בפרטים, כן, לגבי כל מיני אישומים כאלה ואחרים. אני אומר, יש פה את סך כל הסיפור. סך כל הסיפור זה עדי מדינה שנלחצו לקיר בצורה פושעת, כן, כולל ממש עבירות פליליות שנעברו במהלך המשפט הזה כדי להרשיע אותם. יש פה סיפורים שיכול להיות שהם, אתה יודע, עניינים מוסריים של בין אדם לתורמיו, או בין אדם לידידיו, כן, אפשר לקרוא לזה נהנתנות, אני לא יודע, יש חוגים שזה כן מקובל, יש חוגים שזה לא מקובל, אני לא נכנס פה עכשיו לשאלה המוסרית. מבחינה משפטית, ברור שמי שצריך לעמוד על דוכן הנאשמים, הם אנשי הפרקליטות שתרללו פה מדינה שלמה, וסחבו אותנו ל5 מערכות בחירות סביב הסיפור הזה. ואתה יודע, בסוף גם פגעו בשמה הטוב של משפחת נתניהו, של מדינת ישראל וכו'. עזוב, בשמה הטוב של משפחת נתניהו זה חשוב. מה שחשוב באמת זה שהחבלה שנגרמה לדמוקרטיה הישראלית היא בלתי נתפסת. ואני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה, האם אתה מזהה קשר בין ההתנהלות המופקרת של הפרקליטות בעצם בעשור האחרון, אולי קצת למעלה מזה, מאז שהתחילה הרדיפה של משפחת נתניהו, והעובדה שלמרות שהתביעה, ההליך המשפטי נתקל בחומה, אף אחד שם לא משלם מחיר, זה אירוע מספר 1. אירוע מספר 2 זה ההשתוללות של עמית איסמן, ההתגוללות של הפרקליטה הצבאית הראשית על טובי לוחמינו שמוצאים את עצמם במעצר בגלל שהם עשו את המוטל עליהם ופגעו במחבלי נוח'בה בשעה שבה כל המערכות שאמורות להגן על אזרחי ישראל לא תפקדו. הרי יש קשר בין הדברים, נכון? אם ליאת בן ארי עדיין מסתובבת חופשי ולא נאשמת על הפשעים שלה במשפט נתניהו, מי אנחנו שנבוא בטענות? לעמית איסמן שבטוח שהכל מותר לו, לרבות ליישם את המדיניות הרדיקלית המטורללת שלו, שחיילים צריכים להתקשר
לפרקליט לבקש רשות לירות במחבל באמצע 7 באוקטובר? אז בוא אני אתן לך שני עדכונים. הראשון מבית המשפט היום, שבו המדינה מדווחת לבג"ץ על זה שהיא העבירה 1,000 מנות דם לעזה, שזה כמובן בגלל לחץ של בג"ץ. בג"ץ לוחץ את המדינה למקום שהוא צריך להוכיח, היא צריכה להוכיח כל הזמן שהיא צריך מוסרית, לומר, שהיא זה עומדת דם של בתקנים. יהודים, זה דם של בנק הדם של מדינת ישראל, חד אין משמעית. יותר דם יהודי משמעית. מזה, זה צורב את התודעה בכלל לחשוב על דם יהודי אינו המהלך הפקר, הזה. במובן הכי פשוט. הפך דם להיות הפקר. יהודי אינו הפקר. הפך להיות הפקר, זה אחד. ושתיים, שר אופיר, אותו לוחם גיבור, שהוא אשם ברצח, כן? קשה להגיד את המנתה. כמה הוא עדיין לא שלא אשם, יעבור אגב, הזמן. הוא נחשד ברצח והוא נעצר בחשד ברצח, הוא עוד לא אשם. אבל החוקר אמר לו, לפי עדותו, החוקר אמר לו, אתה לא יותר טוב ממחבלי הנוח'בה, אתה עשית בדיוק מה שהם עשו. ושר אופיר מספר היום בוועדת הכנסת, בוועדת החוקה, לדעתי, שהוא על כדורים פסיכיאטריים, לוחם שמיוזמתו ירד ב7 באוקטובר בשמחת תורה, עזב את הבית שלו באלקנה, לוחם משוחרר אגב, כן, בחופשת שחרור, ולקח את הנשק ועלה על מדים והלך וחיסל מחבלים וראה דברים קשים ונוראים, מספר באמת דברים מזעזעים, הוא היום על כדורים פסיכיאטריים, הוא נזקק לטיפול פסיכולוגי, זה הלוחמים שלנו, למה? לא בגלל מה שהוא ראה ב7 באוקטובר, אלא בגלל הלחץ המטורף של 5 או 6 חודשים, תחת חקירות נוראיות ותחת הפחד שהוא הולך לבלות את כל שארית ימיו בכלא, כי יאשימו אותו ברצח, כן? לא פחות ולא יותר. ואני אומר, זה הסיפור בסוף, הפצ"רית, עמית אייסמן, כל הפקידות הזאת. ואני לקחתי לעצמי כל שידור להזכיר את שמו של רוברט בן יוסף ברדהולץ, השוטר המופקר מימ"ר תל אביב, שייצג את המדינה בתיק הביזיוני הזה, מילה כמו כבש עיוור ועז שוטה וחירש את הפקודות הלא חוקיות והחתרניות האלה של עמית איסמן. אם אתה שוטר, אם אתה רוצה לשמש דוגמה, אם אתה רוצה איזושהי טיפה של כבוד במדים שלך ובתפקיד שלך, תדע מתי ההנהגה שלך חצתה את כל הקווים. לעומת זאת, היה שוטר שבשבוע שעבר קיבל למעצר את מירב חג'אג' אחרי שלא צייתה לצו הבאה של בית משפט. ברגע שהגיע לתחנה, הקצין הבין אם יש לו עסק, באותו רגע הוא שחרר אותה. זאת ההתנהגות שמצופה משוטרנו, והשוטר רוברט בן יוסף ברדהולץ מימ"ר תל אביב צריך להיות מושפל ומבויש על ההתנהגות שלו. אגב, ברל, אני רוצה להזכיר פה עוד נקודה, כדי לא לתת לכל מיני גלים של פייק ניוז להשפיע על התודעה. בשבוע שעבר, אודי דוד בן דוד חשף בגלי ישראל, במקום העבודה האחר שלי, סיפור על לוחם צה"ל שנעצר בחשד לפגיעה במחבלי נוח'בה והתאבד זמן קצר אחר כך. יום אחרי שהסיפור הזה נחשף אצלנו בגלי ישראל, גם, לא יודע, איזה אחד, איתי בלומנטל, עובד בתאגיד, לא מכיר, וגם עמית סגל, שהוא קצת יותר מפורסם, אמרו שזה פייק ניוז. אז אני אומר כאן, מאחר שאודי כבר ירד מהסיפור, אני האזנתי לכל השיחות המוקלטות עם דובר צה"ל בסוגיה הזאת, וקראתי את כל התגובות של דובר צה"ל. דובר צה"ל לא הכחיש את הסיפור בשום שלב. הוא ניסה לייחס להתאבדות סיבות אחרות, הוא ניסה לטעון שהוא לא בהכרח נעצר בגלל חשד למחבלי נוח'בה, אבל עובדות היסוד של הסיפור, לוחם צה"ל נעצר ואחר כך התאבד, עובדות הללו לא הוכחשו על ידי דובר צה"ל עד לרגע זה, ולכן אף אחד לא יכול לטעון שמדובר בפייק ניוז, גם אם קוראים לו עמית סגל. מדובר בסיפור שעל פניו, אם לא היה אמיתי, דובר צה"ל היה מכחיש אותו. תשמע, אני לא מכיר טוב את הסיפור, זיו, אני חייב להגיד לך, אבל אני כן רוצה להגיד בהקשר הזה, אנחנו לא יכולים להצדיק התאבדויות בשום צורה שהיא. הסיפור הוא מזעזע בפני עצמו, וצריך להציף אותו, וצריך להמשיך לדבר עליו, אבל באמת אסור להצדיק התאבדויות, ואני אומר את זה פשוט כי הרבה מחקרים פסיכולוגיים מוכיחים, כשאומרים, הבן אדם הזה יתאבד בגלל זה, או יתאבד בגלל זה, אז זה בעצם מייצר גל. אני אומר כהערה מהותית, לגבי החקירות עצמם, מדובר פה באירוע מטורף, היה כאוס לא נורמלי. אנחנו לא מתעסקים בשאלה של 300 חיילים שעמדו מחומשים לגמרי, כן, מכף רגל ועד ראש, ביציאה מכפר עזה ולא נכנסו. אני מדבר איתך על חברי, דוד מאיר, שלפי הסיפורים היה מחוץ לכפר עזה, לוחם קצין בסיירת מטכ"ל, כן, רב סרן, ולא נתנו לו להיכנס לכפר עזה, ואז הוא הלך לבארי, ושם הוא הצליח להיכנס ונלחם שם, ונפל לצערנו הרב, באמת במלחמה הזאת. אני מדבר איתך על באמת מחדלים מטורפים שהיו ביום הזה, כאוס לא נורמלי, אי אפשר להאשים אף אחד, אבל אף אחד שירד מיוזמתו ביום הזה לדרום, ונלחם למען קיבוצי העוטף. לא משנה מה הוא עשה, ואיזה פרמטרים, כן, של שלטון הפקידים, זה לא עומד. כן.
טוב, אסור לשכוח לרגע את המספר המזעזע שחשפה הפצ"רית בשבוע שעבר, לא פחות מ-70 תיקי חקירה נפתחו מתחילת המלחמה בנושאים האלה, והיות גאה בזה, זה לא איזשהו מענה לשאילתה שמישהו הגיש בשושו, היא עומד בכנס ומשוויצה, אני רדפתי 70 לוחמים של צה"ל, זה פשוט ביזיון ולא ברור מה האישה הזו עדיין עושה בתפקידה, לדעתי, ושוב, אנחנו לא ניכנס לוויכוח של שבוע שעבר, מדובר בתעודת חידלון על מי שאמור היה להדיח אותה, אבל בינתיים אנחנו נסכם את הרעיון. ברלה קרומבי, תודה רבה על השיחה, יום נעים. תודה זיו, יום נעים. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.